סרטו של אבי מוגרבין, נקם אחת משתי עיניי, הופק במהלך האינתיפאדה השנייה, והוא מתמקד בתופעה נשנית שהפכה לחלק ממדיניות הכוח של ישראל, החייאתם ושחזורם של מיתוסים עבריים עתיקים. היסטוריונים, חוקרי תרבות וסוציולוגים, ביניהם אניטה שפירא, זאב שטרנהל, יעל זרובבל, נחמן בן יהודה, ורק להזכיר כמה, תיארו בספריהם כיצד עוד בטרם 1948, ניקוסם של נרטיבים מקראיים ואירועים היסטוריים עתיקים, החייאתם והפיכתם לקונקרטיים, היו לחלק בלתי נפרד מכינונה של זהות עברית חדשה, שביקשה להתנער מסממנים יהודיים גלותיים וליצור דימוי ילידי. תהליך זה של קונקרטיזציה של מיתוסים לצד שלילת הגלות, רוקן מתוכן למעשה את מהות היהדות, את הרוחניות שלה. מה שהיה סמל ותפילה בשנה הבאה בירושלים הבנויה, הפך ביתר שאת אחרי 1967 למימוש קונקרטי של גזל אדמות ושליטה על המחיר. זוהי המשמעות של הביטוי, ללכת אחורה, אותו שאלתי משיר של חביבה פדיה המתארת את יישום מיתוס עקדת יצחק בארץ כריצה לאחור. סרטו של מוגרבי עוקב אחר צורות שונות של שחזור מיתוס מצעדה והסיפור המקראי על שמשון. לסרט שלוש רמות של מציאות החותכות תדיר זו את זו. המצלמה משוטטת, המשוטטת של מוגרבי בשטחים הכבושים בגדה המערבית, זוהי רמת מציאות אחת. אתרים שבהם משוחזרים המיתוסים של מצדה ושמשון הגיבור, הרמה השנייה. והדיאגזיס האחרון, חדר עבודתו של מוגרבי בעת שהוא משוחח בטלפון עם ידיד או מכר פלסטיני נוצרי שזהותו וטיב יחסיו עם מוגרבי נותרים עלומים משהו. ההצלבה בין שלוש רמות אלה משיגה אפקט של מבנה של טבעת מייביוס. זוהי טבעת עשויה מסרט ארוך, כשמסובבים את אחד הקצוות מחצית הסיבוב ואז מדביקים אותו לקצה השני. בניגוד לטבעת רגילה שהשפה שלה כוללת שני מעגלים נפרדים, השפה של טבעת מייביוס כוללת רק מעגל אחד, כלומר מתחילים לגלוש בצד אחד ומסיימים את הגלישה בצד האחר של הטבעת, שלא כמו בטבעת רגילה. סרטו של מוגרבי מראה באופן אירוני את הגלישה מסיפורי ההתאבדות של העבריים העתיקים, הגיבורים בעת העתיקה, למעשה ההתאבדות של הפלסטינים 2000 שנה אחר כך, ותוהה כיצד ייתכן שאחרי כל הזמן הזה ישראל, מדינה שבהווה שולטת על עם אחר, עדיין דורכת באותו מקום, כלומר הולכת אחורה. במקום לקדש את החיים, היא מקדשת מוות, הקרבה עצמית ונקמה. כך במצדה, בבתי ספר, באתרים היסטוריים שונים, בישיבות, בפעילות חברתיות שונות וכו'. נאמן לעמי מאמין שלו באשר ליצירה קולנועית כאקטיביזם פוליטי, מוגרבי וצוותו נעים בשטחי הכבושים של הגדה בניסיון לא רק לתעד רגעים של דיכוי, אלא גם להתערב במעשה הדיכוי עצמו, ובכך לאלץ גם את הצופה להביט ישירות אל המציאות. הסרט מעמיד את האקטיביזם התיעודי הקולנועי כאלטרנטיבה לפרקטיקה המתמשכת של התמעתם של מיתוסים של הקרבה, הרס ותקומה, ובוחן בעין ביקורתית את ההשלכות של פרקטיקה זו. אקטיביסט קולנועי זה בא לידי ביטוי בשלוש צורות. באמצעות הסיורים בשטחים, שיחות הטלפון עם הידיד הפלסטיני, והפרעות קולנועיות למעשה השחזור המיתי. הסצנה זו היא סצנה מייצגת אחת מני רבות שבהן נראות קבוצות מבקרים במצדה, כשהם מתבקשים לעצום עיניים ולדמיין ויזואלית את אשר המדריך מספר שהראה שם לפני 2000 שנה, ולמתוח אנלוגיות להווה. Okay, זה משהו שחוזר בכל סצנה שמתרחשת שם. מבין כל הסצנות המתרחשות במצדה, רק פעם אחת עולה נושא ההתאבדות כאקט הנוגד את היהדות. אך לא נראה שהאמירה הזו מצליחה לחתור תחת סיפור הגבורה, מעוות ומופרך ככל שיהיה, וכאן אני מצטטת מספרה של יעל זרובבל המצדה, נרטיב ההנצחה מאדיר את נכונות המגנים למות כמעשה עליון של מסירות פטריוטית ומדגיש אותו כליבת התנהגותם המופתית, אך הוא ממעיט ומצלם את צורת המוות המסוימת שנבחרה.
בהקשר זה ההתאבדות הופכת לפרט אחד שולי בתוך התמונה הגדולה יותר של מאבק לאומי. סוף ציטוט. בסצנה שבה צפינו עכשיו, המדריכים מספרים את אותו סיפור, איך בשנת 67 פרץ המרד היהודי הגדול, כיצד קבוצת קנאים הגיעו למצדה וכבשו את המקום מידי הרומאים והחזיקו ממש שם עד הסוף המר, עד הסוף המרד, סליחה, שהתפשט בארץ. אנחנו שומעים על החרבת ירושלים בשנת 70 ועל שלושת כיסי ההתנגדות ביניהם מצדה. כיצד לחמו הקנאים עד לסוף המר כשהם בוחרים בהתאבדות על הנפילה בידי האויב. בספרו על מיתוס מצדה, הסוציולוג נחמן בן יהודה מציין בדיוק את האלמנטים האלה כמרכיבים, מרכיבים העיקרים של הגרעין המיתי. זאת לאור, לאחר שבחן באופן מעמיק כיצד התרבות הישראלית יצרה ידע על האירוע ההיסטורי שפרטיו מתוארים על ידי ההיסטוריון הרומי יוספוס פלביוס, וכיצד הבריא אותו לחברה שלה. זאת אומרת, מה היא שימרה ומה היא שמיטה מהתיאור ההיסטורי המורכב. מסקנת מחקרו של בן יהודה היא, לעומת שנות הקמת המדינה, שנות ה-50, 60, 70, שנות הבניין הלאומי, לקראת המחצית השנייה של שנות ה-80, ולאור המקומות הקדושים שנכבשו ב-67, חל פיחות במיתוס מצדה, והמבקרים העיקרים בה הופכים להיות תיירים. לכאורה סרטו של מוגרפי סותר מסקנה זו, אך אם נזכור שהסרט נעשה ב-2004, שנה אחת לפני תום האינתיפאדה השנייה, שכידוע פרצה בעקבות התגרות מכוונת של שרון, נוכל להעלות את ההיפותזה שבה כוחו של המתושב ועולה בתקופה שבה צריך להחיות את התודעה הלאומית מחדש, תוך הישענות על אותם אלמנטים סלקטיביים ומעוותים. כך למשל הסיקרים ש... עבור הסבה המיתית לכינוי קנאים, שכנראה, לפחות מתוך מה שאני קראתי, מבחינה היסטורית היו קבוצה אחרת הרבה יותר מתונה מהקנאים, היו בעצם קבוצה אכזרית במיוחד שתפכה לא מעט מבני עמה, אך האכזריות של הסיקרים מושמטת מהמיתוס המוצגת כמעשה גבורה, בדיוק כמו שאכזריות הכיבוש מושמטת מהדיווחים על פיגועי ההתאבדות, שבהם רק אנחנו הקורבן אין צד שני. כיצד מוגרבי מתערב או מפריע לנרטיב הזה, שראינו. הוא יוצר חפיפת קולות, שמתם לב, נכון? בדברים של המדריכים, אבל עם פער זמני קטן שיוצר אפקט של תקליט שבור. חפיפת הקולות מונעת מהצופה לשמוע את הנרטיב הסלקטיבי באופן ברור וקוהרנטי. לעומת אלה היושבים בקבוצות, השומעים באופן מפורש את הסיפור, הצופה שומע ברור רק את סופו, כדי להנהיר שהאפקט הזה מכוון, מוגרבי, מרבה בתנועות סוויש פן, זאת התנועה הזו של המצלמה, מעבר מהיר של המצלמה ממקום למקום וחוזר חלילה, ומבליט את נוכחותה, עצם התנועה הזאת מבליטה את הנוכחות של המצלמה בשטח, זאת אומרת, אני זו המצלמה שבאתי להפריע לכם, והוא מתמקד בסוף רק במדריך אחד. זאת אומרת, אנחנו מבינים בדיעבד, שמה שראינו זה בחירה קולנועית מודעת. אך כשהוא עובר מיד, אחרי סצנה זו לסצנה בגדה, הוא מתעכב ומתעכב על סבלם של הפלסטינים. בסצנה זו, בה נראים הפלסטינים שנמנע מהם לעבור לצד השני של גדר התיל, המצלמה ניצבת בצד של המדכא. המצלמה כאן, המצולמים מצדו השני של הגדר. זו אינה הצבא המקרית, הפלסטינים מלינים על כך שכל עצי הזית בשטחם נהרסו כדי לבנות את הגדר. פנייתם אל המצלמה היא בעצם פנייה אל הצופים, שיחד עם המצלמה מוצבים בצד השני של הגדר צד המדכא. אחד הפלסטינים שואל איפה המצלמה, הוא מתכוון כמובן למצלמות המעקב במקום, הפנופטיקונים האלה. אך כשאנו שומעים את התשובה בצד השני, אנחנו נאלצים לחשוב על עמדתה של המצלמה, של מצלמת הקולנוען, שהיא גם עמדתנו, עמדת המדכא. בנוסף, הצבא שהוא של המצלמה, מאחורי הגדר, יוצר דימוי של כליה מתמשכת, איננו יודעים בדיוק איכן אנחנו מבחינה גיאוגרפית, כל שיש לנו הפריים הקולנועי המתורגם לפריים אחד קונספטואלי של כיבוש ודיכוי. באופן דומה לסצנה במצדה, גם כאן מצלמתו של מוגרבי
מדגישה את בחירותיו הקוליות, כאן באמצעות המיזנסצנה, הצבת המצלמה והקומפוזיציה של הכלייה, וגם כאן, כמו בהפסקת חפיפת הקולות במצדה, בחירה קולנועית זו מודגשת באמצעות הפסקתה. המצלמה משתחררת מהעמדה הזאת, מהפריים הכללי של הכלייה, ובוחרת לעבור לצד השני, כן, זה הצד, הצד של המדוקה. היא מתקרבת, בסרט רואים את זה יותר טוב, כאן זה פריים כן, סטיל, אבל בסרט המצלמה מתקרבת ממש עד לקלוז-אפ של פני האישה. אז היא משתחררת מהפריים הכללי של הכלייה ובוחרת לעבור לצד השני. היא מתקרבת אל אישה אחת, זאת האישה חרושת קמטים של עדיין ילדים קטנים הממתינים לה בבית ולחבילות שהביאה עם האחותם הגדולה המעוקבת במחסום. האם המיואשת ישובה על האפר לאחר המתנה של 4 שעות, ראשה מרוקן כלפי חזה, אומרת כי נמאס לה מהחיים ומתחילה לייבב. היא מבינה כי אין לה עוד למה לחכות ומפקירה. אני נשבעת באלוהים, עדיף המוות על החיים. המעבר הזה של המצלמה למרחב שבה ישובה האישה נותן ביטוי לסבלה של אם אחת פרטיקולרית שכל מה שהיא מבקשת הוא לדאוג לילדיה. הקלוז-אפ מעביר את האופן שבו המצלמה מבקשת להזדהות עם סבלה של הדמות. הסצנה העוקבת החותמת לופ אחד של הגלישה במבנה הטבעתי שקודם הזכרנו מתרחשת בחדר עבודתו של מוגרבי, שהוא בשיחה הטלפון עם האלמוני הידיד הפלסטיני, שממנה אנחנו, זה הדבר היחיד שאנחנו למדים עליו שהוא נוצרי. שיחות הטלפון האלה שבה מוגרבי אינו אומר הרבה, מבטאות את הרעיון של חשיבה של ההזנה לסבל של האחר. במילים אחרות מוגרבי מדגיש את האתיקה הקולנועית שלו באמצעות הערוץ, קודם ראינו ערוץ חזותי, עכשיו הערוץ הקולי, שהוא מאפשר, כן, ערוץ ויזואלי וכל זה ביחד קולנוע, וערוץ הקולי כשהוא מאפשר לכל סבלם של הפלסטינים לחדור אל חדרו, למלא את חללו. בכך הסרט מבקר את האדישות של התל אביב, ורבי חי בביתר בתל אביב, ואחרים החיים בתוך הקו הירוק, מתנהגים כמי שהחיים מעבר לקו הזה אינם שייכים להם. בזמן שמוגרבי יושב לו בנוחיות בחדר עבודתו, ידידו הפלסטיני הנתון בעוצר איבד כל תחושה של זמן. שעה אחת, שבוע, חודש, הם לא היינו הך. המוניטור של יד מוגרבי מראה לרוב תמונות רצות של קריינים של וקריינים של חדשות. לעומת אלה משאירים אותנו אדישים, סיפורה האישי של הקול הטלפוני, של אדם שחייב איבדו כל אוריינטציה זמנית המנוהלת על ידי פעולות חיי יום יום, כגון מה צריך לעשות בבוקר בצהריים, מה צריך לעשות בערב וכך הלאה, עשוי לעורר הזדהות. בגלל המצותה בעוצר, הדמות זו אינה יכולה לקבל ייצוג חזותי, אך מוגרבי מעניק לו ייצוג קולי ועל עוצמה, ואני מרגישה שוב, הבחירה הזו פעם ב... זה לא בעיה בשבילו להגיע ראינו לכל מיני מקומות, היא בחירה שאומר הקולנוע. זה אקטיביזם הקולנועי שלי, ויזואלי וקולי. המבנה החזרתי של הסרט מעורר תחושה מעיקה אצל הצופה, במיוחד משום שבסצנות רבות אנחנו נדרשים להמתין דקות ארוכות יחד עם פלסטינים שמשהו יקרה, שהשער ייפתח, שהאישור המיוחל יגיע, שהחיילים יסתלקו וכך הלאה, אך זה לא קורה. חוויית אובדן ערך הזמן בחוויה הפלסטינית מתורגנת לזמן מסך מעיק, מעין המחשה של דברי הידיד הפלסטיני בטלפון, כמה דקות הופכות לנצח. אך מעל הכל, בתוך המבנה הזה של טבעת מביוס, היא מעלה את השאלה, כיצד זה קורה שמה שישראל כמדינה בוחרת להנציח אחרי 2,000 שנה של יהדות רוחנית וקדושת החיים, הוא דווקא את מעשה ההתאבדות של קבוצת קנאים שאינה מהווה מופת של יהדות. לפני 2,000 שנה, היהודים בחרו במוות, כי היו תחת שליטת הרומאים. כיום הפלסטינים בוחרים במוות כי הם תחת שליטת ישראל. אך הסרט מבקש למדוד מעשים אלה לא בראי ההיסטוריה, בראי האתיקה, ההסתכלות פנימה. מבקש להפסיק את השיח ההיסטוריה המתנצח והצדקני, שמענו בפאנל הראשון מספיק על זה. גם אם נדמה שהמעברים הנשנים בין היוש הפלסטיני שהוא המקור לפיגועי ההתאבדות, ובין האתרים שבהם משוחזרים
מיתושים של התאבדות יהודית, מעבירים את הרעיון כפיגועי ההתאבדות של הפלסטינים ממימוש של מה שמדריכים, מורים וקבוצות משיחיות שונות במגזר היהודי מטיפים להשכם והערב באמצעות החייאת ושחזור המיתוסים, העיקר אינו באירוניה הזאת דווקא. השימוש באתרי המיתוסים בא להראות כיצד המיתוסים הללו מונים מאיתנו להתחבר למציאות של היום שהיא נתון במצור מתמשך, ללא זכויות ומושפל, כשהמוות נראה עדיף על חיי דיכוי חסרי תקווה, ההומו סאקר הפלסטיני יעדיף להתאבד תוך נטילת חיי אויב ככל האפשר. אדגיש, בכך הסרט אינו מצדיק מעשי התאבדות. מוגרבי נראה מתפתל בכיסו, כשהכל בטלפון קושר את מעשי ההתאבדות למצוקה המתמשכת של מי שאין לו עוד מה לאבד. אך הוא מציין כי התימות אל מול אלימות הכיבוש היא פועל יוצא של מיתיזציה של האלימות, כלומר הצורך באלימות הכיבוש מוצדק באמצעות הפיכתו למיתוס שאינו ניתן להפרחה. מיתוס המגויס תפעת בכל פעם שאנחנו רוצים להציג את עצמנו כקורבנות חסרי ישע ורבב, כמובן יש להדגיש. למשל, באחת הסצנות המעלות את סיפורו של שמשון, הנצחת המיתוס פועלת, כמו בכל השחזורים האחרים, בשלוש רמות. אמינות היסטורית, אמינות דתית, וחדירתן של שתי רמות אלה אל המדיניות בהווה. לילדים במערה, שמביאים אותה למערה, נאמר, כי הם עומדים אותה מערה שבה שמשון חי, בין צורעה ואשתאול. הנרות אמורים לסמל את תחיית נשמתו של שמשון, להעניק צביון רוחני למעמד. ואומנם לילדים נאמר כי רב היה כוחו הרוחני של שמשון. זהו ניסיון גומלני, גמלוני כלשהו, משהו להשאיר את רעיון הרוחניות של היהדות בתמונה, שכן הסיפור, בסיפור המקור, אין שום סיפור לזה ששמשון היה איש רוח בגוד. נהפוך הוא, משעבד כוחו הפיסי של שמשון, דומה היה כי לא נותר לו מה להציע לעמו. הרפור לאותו חלק שבו שמשון הלך לעזה וחזר ממנה, מחבר את הילדים כמובן לפוליטיקה של שנת 2004. לבסוף, הילדים מתבקשים לזכור כי השמדת הפלישתים היה רצון האל. תמות נפים, פלישתים, זה מה שאלוהים רוצה. מה שבולט איפה בשחזור זה של המיתוס, סיפור המתפרס על ארבעה פרקים שלמים בספר שופטים, י' ג' ת' ז', הוא הקונקרטיזציה הסלקטיבית והרדוקטיבית שלו, שמטרתה להפך את היוצרות, להציג אותנו כקורבנו. אין כאן אזכור לכך שארבעים השנה שאלוהים גזר על העם לחיות תחת שליטת הפלישתים היו בעקבות שאושב העם, כן, לעשות הרע בעיני השם. גם לא לך ששמשון היא דמות שנויה במחלוקת רודף נשים, מתולל עם האויב. שמשון היה אמנם רחוק מלהיות מופת של מנהיגות, למיתו של דבר לא היה מנהיג כלל, וגם לא עסק בשיפוט. הוא פעל לבדו ורוב מעשי גבורתו אמו הוכחה לכוחו הפיזי או נקמה בפלישתים. כאן אני לא אפרט, מעשי הנקם האלה הם חשבונות אישים של שמשו, והדפוס בכל החשבונות האלה הוא דפוס שחוזר. חולשן לנשים פלישתיות, כן, בשתיים הוא התחתן, הן מציקות לו שיגלה להם איזשהו סוד, הוא נכנע להם ואז הן בוגדות בו, זה הדפוס. ואומנם שם הסרט הוא חלק מפסוק בפרק ט"ז בספר שופטים, שבו שמשון מבקש מאלוהים לבוא לעזרתו בפעם האחרונה ולנקום בפלישתים על שעקרו את עיניו. האל נעתר לבקשתו ומאפשר לו להפיל את עמודי מקדש דגון עליו ועל הפלישתים, לאמור האל מאפשר לשמשון למות בכבוד, שכן אין במעשה המתה הזה של הפלישתים כדי לשחרר את שבט דן משליטתם. למעשה פרשת תמות נפשי עם פלישתים מסיימת את סיפורו של אחד השופטים הכי שנויים במחלוקת אשר בלידתו, תמונה הבטחה גדולה שאינה מתממשת, ואינה מתממשת בעיקר משום ששמשון לא באמת עושה לעמו. השיח הזה במערה מטרתו איפה לבודד רכיבים בודדים, לסלפם כדי להשריש את הרעיון כי ישראל היא קורבן מותקפת אויבים ושמעשה הקרבה ונקמה הם רצון האל. הקושי להפריך מיתוסים עתיקים, ואני מסיימת בזה, תמון בשזרם אל תוך ההיסטוריה הלאומית של ישראל, שהפכה למורשת ההגמונית של נרטיב, שבעצמו עובר מיתיזציה באמצעות אלמנטים מהמיתוסים העתיקים, שמטרתם היא השרשתה של תודעה אחת, המונעת ראייה של צורות אלטרנטיביות של מחשבה, של חשיבה. סרטו של מוגרבי מנסה להיות אלטרנטיבה לצורת המחשבה,
כזו. נושא ההרצאה שלי הוא הקולנוע הישראלי הדוקומנטרי והקולנוע הפלסטיני בתהליך שאני מתארת אותו כתהליך לקראת קרבת דם. המונח קרבת דם, blood relation, לקוח מכותרת של סרט של דוקומנטריסטית הישראלית נועה בן הגי, שנקרא קרבת דם, וממנו עלתה לי ההשראה לקבוצת הסרטים שאני רוצה לדון בה היום. קבוצת הסרטים הזאת, בעיקר בקולנוע הישראלי אבל גם בקולנוע הפלסטיני, היא קבוצת סרטים שלדעתי מתחולל בה מפנה אתי. זה מפנה אתי שאנחנו רואים את ההתפתחות שלו לאורך העשור, בעשור הזה שבין 2004 ל-2014 עולים שישה גלים בקולנוע הישראלי התיעודי, תכף נראה את הרשימה שלהם על המסך. הם לא רק מתקיימים, הם לא רק מתקיימים אחד בצד השני, אלא כפי שרמזתי לפני רגע, גם יש איזו אבולוציה בהתפתחות שלהם, מסרטי קורבן, סרטי כיבוש, סרטי טראומת הכובש, סרטים אנטי דתיים, סרטי דור שני שואה וסרטים שאנחנו כרגע הגדרנו בתור blood relation, סרטים של קרבת דם. נדמה לי שבכולם הקולנוע הדוקומנטרי הישראלי עושה טרנספורמציה גמורה מהעמדות שהן מוצגות באופן שכיח בקולנוע הלילתי, בעיקר בסוגה של סרטי מלחמה בקולנוע הלילתי, סרטים כמו לבנון, כמו בופור ואחרים, ובטרנספורמציה הזאת או בשינוי הזה, במפנה האתי, הקולנוע הדוקומנטרי הישראלי לדעתי חותר תחת העמדה של קורבנות שמוצגת בקולנוע הלילתי וגם רווחת בשיח הציבורי, הוא חותר תחת הבינאריזם של קורבן וכובש, לעתים הסימביוזה שבה כובש הופך את עצמו לקורבן, הוא מנסה להציג, כפי שאני רואה את ההתפתחות הזאת, דגם אחר של יחס לאחרות. לא רק יחס לאחרות במובן של האחר הפלסטיני, אלא הולך באמצעות אחרים מסוגים שונים אל תפיסה יותר רדיקלית של היחס בין אני לבין האחר הפלסטיני, וזה מה שנראה לי כל כך מרתק. לומר את זה במילים אחרות, מדובר כאן באתיקה לא קונבנציונלית. אני מעלה כאן שאלה לגבי איך אנחנו מגדירים אתיקה, האם אנחנו רגילים להגדיר אתיקה במונחים של הקונצנזוס שלנו, או אפשר לראות, כפי שנדמה לי שקורה בקולנוע הדוקומנטרי הישראלי, גם אתיקה לא קונצנזואלית. זה לא מונח שאני טבעתי, זה מונח שטבע הפילוסוף הצרפתי אלן בדיה. הדוגמה הראשונה שלנו לקוחה מהסרט התליין, הסרט עטור הפרסים של נטלי בראון ואביגיל ספרבר מ-2011. אני אומר מילה על העלילה לפני שנראה את הסצנה. העלילה מתארת או שמה במרכז הדמות של שלום נגר, שהוא איש ממוצא תימני בן 75. אולי תרימו יד, מישהו ראה את זה? פה ושם, תודה. שעובד כשוחט במשחטה די רעועה, או בצריף רעוע במשחטה בשוליים של השוק בשוק השומרונים בחולון, והוא נוהג לספר את סיפורי עברו, להעלות זיכרונות מעברו, ולספר אותם לאנשים שבאים לפקוד את המשחטה. הוא מספר להם על התקופה שבה לפני יותר למעלה מ-40 שנה הוא היה סוהר ביחידת הסוהרים ששמרה על אייכמן בזמן משפט אייכמן, ובתור המשפט באותו סוהר לגמרי צעיר הוא הצטווה גם לתלות את אייכמן וגם אחר כך לשרוף את גופתו בניגוד לרצונו. אז הסצנה שאנחנו נראה, הסצנה שבה שלום מדבר, אני מזכירה לכם שהמוקד שלנו הוא איזה תביעה של הקולנוע לאפיסטמולוגיה חדשה, זאת אומרת לראייה אחרת חדשה של היחסים בין האני לבין האחר. והדרך שאנחנו מגיעים לחשוב על היחסים בין האני לבין האחר הפלסטיני עוברת באמצעות הסרט התליין דרך היחסים בין האני הישראלי-יהודי לאחר הנורא מכל, האחר הנאצי. אז כמובן השאלה היא האם הבחירה של שלום נגר במקצוע שוחט היא בחירה של חזרתיות לא מודעת לרגע של הטראומה שבה נכפה עליו להיות התליין. לומר את זה במילים אחרות, האם הבחירה שלו במקצוע שוחט
לא משחזרת באופן בלתי פוסק את הדם על הסינר, במובן הזה שפרנק לקפרה קרא לו, דומיניק לקפרה קרא לו acting out, זאת אומרת הפגן, חזרה לא מודעת על הטראומה שוב ושוב. או שאולי, כמו שדומיניק לקפרה גם אומר לנו, בכל הפגן, בכל acting out, בכל חזרה מודעת, יש גם אלמנט של עיבוד הטראומה. בכל מקרה, ברור לנו שהיחסים הסימביוטיים האלה שנכפו על שלום נגר בהקשר של אייכמן, הותירו אותו גם אחרי 40 שנה, חי בכל רגע מחדש את הקשר שלו לאייכמן. עכשיו, הקשר הזה של התליין או של השוחט, יש לו עוד מימד. כפי שהוא מספר לנו בלשון שלו, ושמעתם שהיא מטובלת בהרבה מאוד הומור, לא רק שכפו עליו לתלות את אייכמן ואחר כך לשרוף את גופתו, אלא שגם כשהוא היה הסוהר שלו, הוא נאלץ לאכול מהצלחת של אייכמן את הארוחות כדי שיהיה לגמרי ברור שלא מרעילים את אייכמן, ונאלץ גם ללוות אותו לשירותים. לומר את זה בדרך אחרת, הוא היה התחליף שלו. במובנים עמוקים הוא היה בן דמותו, והקולנוע הישראלי מעז לשאול כאן כל מיני שאלות על הדמיון או על הקשר בין הישראלי יהודי לבין האחר הנאצי, האחר הנורא הזה, או על שני התליינים האלה שיש כאן מולנו. כשהאחד נושא על גופו, על גבו, על גופו, על הסינר שלו, בדרך פוסט-טראומטית, את החוויה של השואה, והוא בן דור שני במובן מיוחד, במובן אחר, לא במובן שאנחנו רגילים אליו של בני הדור השני, אלא בן הדור השני לחוויה טראומטית שהתרחשה בארץ ישראל, ושהיא למעשה ביטוי לניצחון של היהודים על השואה. אבל בכל מקרה נדמה לי שהסרט מעז להצביע על מערכת של היפוכים אפשרית בין התליין לבין הקורבן היהודי שלו, ובכך במובן היותר עמוק ויותר מופשט, סולל לנו את הדרך לא רק לקרבה אדם פיזית וסמלית בין שני האחר, בין שני האני והאחר הזה, שני האנשים האלה, אלא גם לתפיסה אחרת של האחרות, לתפיסה מסוג חדש של האחרות. הערה נוספת אחרונה לגבי נגר, כשנגר שומע על הטבח שביצע ברוך גולדשטיין במערת המכפלה, והוא תושב חברון, הוא מחליט לעזוב את חברון כי הוא לא מוכן בשום אופן להיות שותף לקהילה שידה קשורה לטבח של האחר האתני, ואשתו דווקא מתייחסת בסצנה האחרונה של הסרט, מי שראה אותו, מתייחסת לבחור גולדשטיין א' כרופא, ושנית כאיש יקר. ואז נגר אומר לה את המשפט הזה, גם ערבים נבראו בצלם אלוקים. כתוב בתורה, לא תרצח, במפורש, ולא אמר לא תרצח את משה, או לא תרצח את מוחמד, אמר לא תרצח. וזה במובנים רבים נגר הופך להיות הדמות האולטימטיבית שבדיוק קורא לה במסה שלו, בספר שלו אתיקה מסה על הבנת הרוע, מי שבוחר באמת סיטואציונית ומכריע מחדש כל הזמן ודרך לא קונצנזואלית בתוך הרגע של האמת מה תהיה הבחירה שלו, ולא נכנע או ממשטר את עצמו לתהליכים של איזה אמת אוניברסלית ושל מערכת של ציוויים מוסרית. במילים אחרות, נדמה לי שהסרט התליין גם מראה לנו את או גם מהרהר על היחס הנוקב בין האחר היהודי לאחר הרצחני, או בין האחר הרצחני לבין הקורבן שלו, וגם מציע לנו אופציות אנושיות ואופציות נרטיביות להשתחרר מהתלות הזאת. הדוגמה השנייה לקוחה מהסרט השיעור של ענת צוריה, שתהיה הדוברת הבאה אחריי, הסרט השיעור הוא סרט ששייך לקבוצת הסרטים שאני תיארתי אותה כסרטי קרבת דם. זאת אומרת, סרטים שבאופן עמוק מפעילים את הדינמיקה של תואמות והבדל בין האני לבין האחר, הפלסטיני והמוסלמי, בדרך לגמרי אחרת, ובמובן הזה מבשרים לנו בשורה של אתיקה לא קונצנזואלית. הסרטים של קרבת דם הם סרטים שבאופן עמוק חוצים את הגבולות האתנו-קונפליקטואליים בין העמים ובין הקונפליקטים, הופכים, כפי שמתארת את זה מופה, הופכים את היריב, את האויב, את האנמי ליריב, לאדברסרי, ומציעים סוג של פיוס בין אתני, שהוא לא פיוס אנטגוניסטי, אלא מה שמופה קוראת פיוס אגוניסטי.
והמהלך הזה הוא מהלך שבקולנוע יש לו הרבה מאוד משמעות, כי הקולנוע יכול לא רק להראות לנו את התוצאות של הכיבוש, את הגזענות, את האפליה, את הדיכוי של האחר, הוא גם יכול לתת לנו להרגיש באופן עמוק איך ההכלה וההדרה קשורים אחד לשני, איך אנחנו במובן הכי עמוק מחוברים אחד לשני ויכולים להרגיש מערכת אנושית שהיא הרבה יותר רחבה ממה שהקונפליקט על תיאור הצדדים המכוערים שלו יכול להציג. הסרטי קרבה דם יכולים לעלות למשל סרטים שעוסקים באקטיביזם של משפחות גם ישראליות יהודיות וגם פלסטיניות שאיבדו קרובי משפחה בזמן האינטיפאדה בפעולות טרור ובמבצעים של הצבא ולכן מתגייסות לאקטיביזם למען השלום. הוא יכול להראות לנו סרטים שבהם פועלים למען שחרור של אסירים מורשעים או למען משפחה שמאמינה בשהידיזם. אני נגיד מתייחסת לסרטים כמו יום אחד אחרי השלום, כמו הסרט של שלומי אלדר, חיים יקרים, אם ראיתם אותו, כמו יום אחד אחרי השלום, הילדים של ארמה, אזרח נאוי, 77 מדרגות, משפטי חיים, ואחרון שאני אתאר זה השיעור. זאת אומרת, יש עוד ועוד סרטים שבכל מיני דרכים מבליטים את המשמעות של קרבה דם, ולא מדברת כמובן רק על יחסים של נישואים, גם על יחסים של נישואים, אבל גם על יחסים ביולוגיים, אבל גם על קרבה סימבולית בין האני לבין האחר. הסרט השיעור של הבימאית ענת צוריה, כמו סרטי קרבה דם האחרים, מעלה מערכת שלמה של זהויות נוזליות, ופרקטיקות של התקרבות במערכת של הזהויות בין היהודים לבין הפלסטינים והאחרים המוסלמים. היא לא זהות נכפית כמו במקרה של נגר, שלא ברור לנו עד הסוף מה הממד הפוסט-טראומטי שלה, היא זהות מתוך בחירה, ותכף נראה מה המשמעות של הבחירה ואיזה ממד פוסט-טראומטי יש בבחירה הזאת. הדמות שאתם רואים באמצע הפריים זאת לילה, שבגיל 14 עלתה יחד עם בעלה או הגרה יחד עם בעלה באופן כפוי, ענת תרחיב על זה את הדיבור ממצרים לישראל, בעלה היה ספק משתף פעולה, ספק עיתונאי, היא הייתה נערה בת 14, הם הגרו אחרי 67, אנחנו פוגשים אותה בהווה של הסרט, כשהיא מתחילה ללמוד שוב נהיגה אחרי שהיא נכשלה בדי הרבה טסטים ולקחה 200 שיעורי נהיגה, היא שוב מתחילה ללמוד נהיגה בבית ספר לנהיגה במזרח העיר, ויחד עם לימודי הנהיגה היא מתעמתת עם היחסים שהולכים ונוצרים בזוגיות של בין שני האנשים הצעירים שאתם רואים משני צדדיה, מימין הבת של ההגר ומשמאל החתן העתידי המיועד של שמו ירון. צריך לומר שמתוך הילדים של לילה שהתגרשה וחיה בירושלים, בן אחד חי בחול, שתיים מהבנות שלה נישאו לגברים יהודים, אחת התגיירה ואחת נישאה לנוצרי, ואנחנו בהווה של הסרט עוסקים כפי שאמרתי בהתמודדות של לילה שהולכת ונעשית מוסלמית יותר ויותר עם הזוגיות החדשה הזאת. באחד השיעורים לילה מספרת למורה הנהיגה שעוזר לה לעבור את אנחנו מקווים את הטסט, מספרת לו על אירוע קרבת הדם המכריע בחייה. זה היה אירוע שקרה אחרי עלייתה לארץ, כשנאלצה להעמיד במשך 11 שנים פנים, במשך 11 שנים היא נאלצה להעמיד פנים שהיא יהודייה, והייתה מתפללת בזמן חודש הרמדאן וצמה בסתר, אירוע שלנו כישראלים ויהודים, או לאלה שבינינו, כמובן יכול להזכיר את התקופה שבה הנוסים חיו בספרד והעמידו פנים שהם הנוסים, וכשהם נאלצו להמיר את דתם, ואנחנו יודעים שכינו אותם יהודים בסתר. ושימו לב, בסצנה שמיד תראו, אחרי שלילה נענית להפצרות של ביתה הגר, לבוא ולהכיר במובן מסוים בזוגיות הזאת שכל כך קשה היה לקבל, דווקא על רקע מה שקרה עם שתי הילדות הבכורות שלה ועם השלישית שהתגיירה, ועל רקע זה שהיא נעשית יותר ויותר מוסלמית, קשה לה להכיר או לקבל את הזוגיות, את העובדה שגם ביתה הצעירה רוצה להינשא ליהודי, ולאחר הרבה מאוד הפצרות היא מגיעה אל הבית שלהם. אתם רואים שהם יושבת איתם ומקשיבה לעיבוד המוזיקלי הרב לשוני, כפי שמיד תראו, אנגלית, עברית וערבית, והיא תקום רק כשירון יתחיל לשיר
את העיבוד שלו לתפילה אל מלא רחמים, אז היא תקום ותצא ואתם תראו שהפריים נחצה, באמצע של הפריים יש קיר שבמובן מאוד מאוד ברור הוא גם קיר סמלי, הוא מראה לנו את החציצה, את הפער בין שני העולמות, העולם של לילה מייצגת והעולם של קרבת דם שהזוג הזה מייצג, ואולי גם אותנו, ואולי הקיר גם מייצג אותנו בתור צופים, אלה שקשר לנו להכיר למרות רמת החתרנות הגבוהה בהתחה של הזהויות הלאומיות התרבותיות והדתיות. כפי שראיתם בסיום, נראית לילה בביתה, מוציאה מהארון את סמלת הקלה של הגר ותולה אותה על מפתן החדר. או אז היא ניצבת במרפסת ביתה בבדידות על רקע הסמלה הלבנה, המסמלת כמובן את השלב הבא באיחוד הבין אתני. המעשה הסמלי מעלה בסיום הסרט מספר שאלות שנותרות פתוחות. האם קרבת הדם הסימבולית והמעשית של ארבע מבנותיה של לילה לזהות היהודית היא תולדה של הזדהות עם הזהות המוסתרת, שנכפתה על אימן במשך 11 שנים. האם מדובר בהזדהות פוסט-טראומטית, כלומר בהפגן או חזרתיות לא מודעת על הטראומה, או האם מדובר, כמו במקרה של הגר, גם בכינון זהות חילונית שאינה תלוית לאום או דת, אלא תלויה בהחלטתה למרוד בחלוקות בינאריות אנטגוניסטיות. בכל מקרה, התביעה מן הצופה היא תביעה של אפיסטמולוגיה אחרת, לקבל את הגלגולים הזהותיים של לילה מזה ושל הזוג הצעיר מזה, כלומר היא תביעה לוותר על התשוקה לקונצנזואליות. כפי שראינו, הקולנוע התיעודי בתקופת האינטיפאדה מציג תמונה מורכבת, כל אחד מששת הגלים שלא בכולם דנו מפרק את האחרות ואת עמדת הקורבן ומציע פיוס אגוניסטי. הגל של קרבת דם כה חשוב בעיניי, כפי שאמרתי, כי הקולנוע יכול לא רק לתעד את תוצאות הכיבוש המתמשך, הטרור, הגזענות האתנית, האפליה והאלימות, אלא יכול גם לגרום לקהל להרגיש עד כמה האני והאחר, האכלה וההדרה תלויים זה בזה וקשורים זה לזה בדרכים מודעות ולא מודעות. האחר הנאצי בהתליין והאחר המוסלמי בהשיעור מוצגים בחשבון אחרון כחלק בלתי נפרד מהאני הישראלי היהודי, בעשותם כן הם מקדמים צורות תרבותיות שיכולות לסלול את הדרך למה שטורונטו מכנה צורות דמוקרטיות של קרינג. השאלה באיזו מידה החברה הנכונה לקחת על עצמה את האחריות הכרוכה בקרינג נעשית כמובן קריטית כשמדובר בחברות אנטגוניסטיות ובסכסוכים ממושכים. בכל מקרה, בהשראת הקולנוע התיעודי החוסך הלכי רוח תת-קרקעיים בעני הקולקטיב הישראלי, אנחנו אמורים ראשית להכיר בשינוי הקטגוריות המניעות את האתוס הנוכחי, כלומר קורבן, גיבור, משתף פעולה, מאבל, אויב, ושנית לחתור לאתיקה המצביעה על תואמות בין האני לאחר, על קרינג ועל שותפות עמוקה של קרבת דם. אני מביאה לפה איזושהי נקודת מבט של מי ש... של היוצרת לצורך העניין, ואני אומרת יוצרת כי אחד הדברים שנבלעו בתוך המציאות של האזור הזה ושל המדינה הזאת זה נקודת מבט מגדרית. ובעצם לאורך המון שנים הקולנוע הישראלי התיעודי התמקד בשאלות הגדולות של הקונפליקט, של הנושא של השואה כמובן, מלחמות ישראל והעולם, ובסופו של עניין היה קשה מאוד לספר על המציאות של הנשים מזווית אינדיבידואליסטית של נשים, על מה שהן חוות מתוך המסורות והזהויות של המחוז הזה ושל המציאות היהודית, שהיא גם מציאות הכמובן שיש לה מסורות בינלאומיות. ואני חייבת להגיד לכם שכשאני רציתי לעשות את הסרט הראשון שלי, טהורה, שהוא סרט שמתייחס אגב למסורות של מיניות נשית של האזור הזה בכלל, כלומר זה דווקא הנושא הזה של מיניות מהסוג הזה שמתייחס ליחס אל הגוף הנשי ואל הדימום והסימבוליזם של הדימום, ונאלצתי לפנות לקרנות ישראליות, הסבירו לי שזה נושא, חלקם אמרו משעמם, אבל חלק אחר אמרו תשמעו זה נושא איזוטרי, בגלל שאתם יודעים שנשים הם רק 50% מהאזור הזה, אבל לצערנו הרב בפרלמנט שלנו ובממסד שלנו ובהרבה מאוד חללים ציבוריים, בשיח הציבורי,
אנחנו לא כנראה הצלחנו, ואני חושבת שאנחנו יודעים למה פחות, אני יכולה לנחש שאתם יודעים למה, לא הצלחנו להנחיח את נקודות המבט שלנו, את המיתוסים שלנו, את האתוסים, את הכל שלנו, ולכן עד היום התחום שאני נגעתי בו, התחום של להביא סיפורים ונקודת מבט נשית וחקר נשי וחשיבה נשית לתוך קולנוע תיעודי, זה היה קשה מאוד מהסיבה הפשוטה שפשוט לא קיבלנו מימון. אז זה היה מאבק מאוד גדול. הסרט הזה הוא סרט רביעי שאני עושה על המציאות שלנו פה, לא רק בישראל, אלא אני חושבת שבמזרח התיכון, במובנים רבים, ואני תכף אתייחס לזה, כי המזרח התיכון מכיל גם איזושהי סוג של תרבויות שיש ביניהם זרימה, והזרימה הזאת היא לא נעצרת בגבול דמיוני של איזה אירופאי שהלך וקבע אותו לפני כמה שנים, כי הרי כל הגבולות במזרח התיכון של המדינות לא נקבעו על ידי ארצות השבטים או מה שלא היו פה עממים, whatever, אלא נקבעו על ידי אירופה. אירופה קבעה, הקולוניאליזם הגדיר את הגבולות, ויש פה אבל איזה סוג של תרבות שהיא עומדת מעבר לגבולות המדיניים ה-so-called שרירותיים האלו, שאנחנו רואים אותם לנגד עינינו מתפוררים לאיתם עם הרבה סימני שאלה. אז כשאני רציתי לספר סיפור, אחרי שעשיתי כמה סרטים על נושאים של מיניות בעצם, ושדיברו על הדת והמקום של הדת במקום הזה, ואיך היא מגבשת, מה היא עושה לנו כנשים, פניתי באמת לאיזשהו מקום פשוט לכאורה. שוב, הסרטים הראשונים התעסקו במיניות בגוף, לא בשאלות גדולות של הקונפליקט או ההיסטוריה היהודית וכולי וכולי. וגם פה אני רציתי לספר סיפור של גורל, של בית, של משפחה, של אישה, שבמקרה הזה היא הייתה אישה מזרחית לצורך העניין, היא אישה מהמזרח התיכון, מארץ ספציפית, באמת שהיא מאפריקה, אם אנחנו רוצים להיות יותר מדויקים, כי היא הגיעה, גדלה במצרים, אבל המרכיב הדומיננטי בחיים שלה היה מרכיב של דת בעצם, היא גדלה בתוך הדת המוסלמית, והחיים שלה והזהות שלה הובילו אותה לחיות באופן כמעט שרירותי בישראל. במידה רבה הדמות שאני בחרתי לספר את הסיפור דווקא של ירושלים ושל המקום שבו אני חיה 30 שנה, ולנסות להתבונן במציאות הזאת וללכוד את ה את לאן זה הולך, כי מאוד מאוד עניין אותי לאן אנחנו הולכים מבחינת זהויות נשיות ומבחינת המקום עצמו, על האלמנטים השונים שיש בו. והאישה הזאת הייתה לי מאוד מעניינת, כי היא סיפור מאוד יוצא דופן, מאוד חריג, של זרות על זרות על זרות, כי היא לא פלסטינאית, אבל היא כן מוסלמית, היא אזרחית ישראלית, היא לא מרגישה ישראלית, היא כמובן לא יהודיה. יחד עם זאת, היא נאלצה כתוצאה מהגורל של הרבה מאוד נשים שחיות מציאות פטריארכלית, היא נאלצה לחיות פה בשלב מסוים מתוקף העובדה היא אותה אשתו של בעלה, כן? היא נאלצה לחיות פה כיהודיה, והילדים שלה תקופה מסוימת גדלו כיהודים. והמצב המוזר הזה, ההסטייה הזאת שבה כל הזהויות מפורקות ומפוררות, נראה לי מאוד מאוד מעניין לנסות לספר את הסיפור שלה ברגע מרתק שבו בגיל 60, כמעט על גיל 60 ככה שלה, היא מתעוררת ומנסה לחפש את העצמאות שלה, חותרת לעצמאות פעם ראשונה בחיים שלה, שבעצם היא חברה במועדון מזרח תיכוני. זה לא מועדון ישראלי, זה לא מועדון פלסטיני, זה לא מועדון זה, זה מועדון מזרח תיכוני מאוד רווח, של איזה שהן מסורות שחלקן דתיות אבל הרבה מהן הן פשוט מסורות של המקום, שכוללות הרבה מאוד מענקים נפלאים. קודם כל אובדן השכלה, אין השכלה משלב מאוד מוקדם, מאבדים את היכולת להשכלה, נישואין מוקדמים, אימהות מוקדמת וכפויה, חוסר, אין גישה בכלל לבחירה, כל הנושא של בחירה, אני בוחרת, אני מגדירה את הזהות שלי, כל האלמנטים האלו זה דברים שלא מאפיינים רק את הגיבורה שלי שחיה פה, אלא מאפיינים בכלל אזור ותחום שלם
בהגדרה הפטריארכלית שלו. והזהות הטבעית של לילה היא זהות מאוד עצמאית, היא אישה מאוד מאוד מיוחדת, מאוד דעתנית, מאוד עצמאית, וכשהיא מגיעה בגיל 60 להחלטה שהיא חייבת לעשות משהו למען עצמה, היא בעצם נאבקת על שני דברים. א', בעקבות גירושיה, בעלה הדיר אותה מהבית שלה, תכף נדבר על הבית, והיא נטולת בית. והדבר השני זה שהיא מחליטה, אחרי שהיא לא הייתה בעלת השכלה, היא מחליטה להיאבק על משהו מאוד אלמנטרי, שזה בעצם היכולת שלה לנהוג. והיא יוצאת למסע מאוד ארוך, שכמו שכבר ציפרת לנו, המסע הזה לא צולח, הוא פשוט לא מצליח. והמסע הזה באיזשהו שלב היא מחליטה לפנות למומחה לנהיגה פלסטיני בשם נימר, אני תכף אראה לכם קטע שיחה איתו, ונימר הוא למעשה פלסטיני שחי במזרח ירושלים, הוא גדל פה הרבה מאוד דורות, וכתוצאה מהגדר, מהמיקום של הגדר שחצתה את העיר הזאת, את מזרח העיר לשניים, בעצם הבית שלו נלקח ממנו וכל הנושא של הבית הולך לאיבוד. עכשיו היא באה אליו כי הוא מומחה, הוא מומחה לאנשים שקשה להם לנהוג. עכשיו למה היא הולכת למומחה לאנשים שמתקשים לנהוג? משום שבמזרח ירושלים הרבה מאוד אנשים הם, יש להם בעיה של השכלה, החינוך הוא מאוד כושל, אין מכל נסיבות שלא אכנס עכשיו להסברים הכלכליים, זה הרבה מאוד קשור בהחלט לכיבוש, זה אולי גם אלמנטים נוספים, בכל אופן יש מציאות כלכלית קשה מאוד במזרח ירושלים, והרבה מאוד אנשים פשוט יש להם קושי עם הנהיגה, והוא הפך להיות מומחה לאנשים שמתקשים לנהיגה. והיא מתחילה לעשות את המסע שלוקח יותר משנה, שבו היא מנסה ללמוד, לנהוג כדי לחזור לבית שלה. לאורך המסע הזה שהיא חותרת לעצמאות מתפתח איזשהו קשר ביניהם, ובתוכו, אז זה ציר אחד בתוך הסיפור, אנחנו לומדים על האלמנטים המקבילים בסיפור של גבר פלסטיני שאיבד את הבית שלו ונמצא באיזשהי שבר זהותי, ובין האישה הזאת שהיא לא פלסטינאית אבל היא חיה הרבה מאוד מרכיבים מקבילים ביניהם, ומצד שני גם מפרידים, כי יש אלמנטים מאוד ייחודיים לכאב שלה ולתסכול שלה, ויש אלמנטים שייחודיים לו, והאנלוגיה ביניהם היא מאוד מעניינת. עכשיו יש אלמנט נוסף בתוך המתח של הסיפור הזה, של החתירה לעצמאות, שלמרות שהיא חותרת לעצמאות, מבחינתה זה אומר פרקטית, להיות מסוגלת לנהוג, להיות עצמאית, פרקטית לחזור אל הבית שלה שתכף נדבר עליו, למה היא איבדה אותו ולמה כל כך קשה לחזור אליו, ופרקטית היא גם רוצה להיות מוסלמית, היא מאוד חוזרת אל האסלאם, ונימר הוא גם דתי והיא דתייה, ובתוך כל הסיפור הזה נכנסת הילדה הזאת שראיתם אותה, הגר. עכשיו הגר היא ילדה שאומנם למדה במערכות יהודיות, אבל היא לא מרגישה יהודיה, היא לא מרגישה מוסלמית, היא מרגישה לצורך העניין אזרחית העולם, והטיפוס הזה הגר מייצגת להערכתי אלמנט של נשים שהן לא רק בהכרח פלסטיניות ערביות, או בכלל בתוך המזרח התיכון יש את גורמים שאני קוראת לזה של גלובליזציה, או של אלמנטים שהם חוצים גם מדינות וגם בעצם הגדרות חדשות, שהן בעצם הגדרות שהן לא הייתי, שהן בעצם חוצות מדינות, הן על מדינות, שזה אלמנטים מיוצגים על ידי או אלמנטים של דת או אלמנטים כמו הגר, שבעצם היא רוצה להיות אזרחית העולם, היא לא מזדהה עם יהדות כמובן, היא לא מזדהה עם ישראליות, היא לא מזדהה עם אף אתוס של פה וכאן לוקלי, אלא העולם שלה מבחינתה הוא עולם האזרחי, והיא ממש מממשת בצורה מאוד בולטת את הדבר הזה, ולכן מבחינתה, ותכף נדבר פה מי האויב ומול מה נאבקים, עבור הגר החתירה לעצמאות כנגד מה שהיא קוראת הגבר הערבי או הגבר המוסלמי. כשאימא שלה אומרת לה אני רוצה שתתחתני עם גברים מוסלמים, היא אומרת כן, אבל התרבות הערבית או התרבות המוסלמית לא תיתן לי להיות עצמאית וחופשייה כמו שאני רוצה, אני בכלל לא יהודיה ולא ערבייה ולא זה, תוציא אותי מהמשחק שלכם.
אני נמצאת מעבר לזה, אני נמצאת במקום אחר. לילה לצורך העניין הזה, כאשר היא פה, והיא מאוד מרגישה את הזרות שלה, כי היא לא פלסטינאית בעצם, אבל היא מוסלמית. ולצורך העניין, ההזדהות שלה העיקרית היא עם, עם האסלאם הליברלי, והמאבק שלה בעצם הוא מאבק מאוד מעניין של מוסלמית ליברלית מול קו של פונדמנטליזם מוסלמי. ונימר נמצא באיזשהו מקום מעניין שבו הוא גם אדם פתוח מבחינת הדת שלו, והאויב מבחינתו זה בעצם המצב של הכיבוש, ומבחינתו זה עולם ככה יותר פשוט לצורך העניין, יש את הכיבוש, הוא מוסלמי מודרני, אבל מבחינתו הדבר העיקרי שמעיק עליו בחתירה לעצמאות זה העניין של הכיבוש. שלושת האלמנטים האלו מציבים את הסרט, מציבים תמונת מציאות, אני חושבת, מאוד מעניינת, מאוד מורכבת, ובעצם מי שהיה צופה בסרט ורואה את ההתפתחות ואת כל העלילה הפתלתלה והמתעתת, היה רואה בעצם כבר סימנים למה שאנחנו רואים היום, שבו הנושא של לאומיות והנושא של בכלל זהויות הוא מפורק יותר ומפורק יותר, והוא מנבא בעצם, מה שאנחנו רואים פה מנבא בעצם תפיסות חדשות והבנה חדשה של זהויות. במילה אחרונה אני אגיד על הבית, שזה, אני לא אראה את זה עכשיו, כן, אבל שהבית שם, וזה דבר שמאוד נגע לי ללב בסיפור הזה, שהבית של לילה הוא בית שנמצא ליד בית ג'אלה, לישראלים שמכירים, זה אומר ממש על קו הגבול של 67. מה שהיא מספרת זה שהיא את החג שלה, את החג שהיא כמובן מחוברת אליו מאוד כאדם דתי, היא הפכה בסופו של דבר לבודדה על השולחן שם, והגורל שלה, שכמובן גורל מאוד ייחודי מצד אחד, אני מניחה שיש בו גם משהו שהוא מתאר איזושהי מציאות בכלל של הלכי רוח שמתקיימים פה באזור הזה, ומעלים שאלות לגבי זהויות מעבר לעניין הנשיונליטי. אני חושבת שהאזור הזה לוחד באמת שינויים ומעברים שהם מאוד מעניינים בהקשר הזה של מה שאנחנו קוראים קונפליקטים אסימטריים. ואני לפחות אחרי שעשיתי את הסרט הזה, ויש לי פה הרבה מאוד גם שאלות שהן מחוברות למציאות של חברים שלי, שאני רואה אותם הרבה פעמים חברים שהם או פלסטינאים או מוסלמים, שחלקם לפחות נמצאים היום בתוך מציאויות, גם אנחנו, שהן חוצות את ההגדרות הלאומיות הסטנדרטיות. תודה רבה. משנת 1948 עד בעצם תחילת שנות ה-70, חוקרי הקולנוע הפלסטיני קוראים לזה תקופת השתיקה, זאת אומרת תקופת הדממה, לא היה קולנוע, כי בעצם לא הייתה הנהגה, לא היה במאים, אז נעשו כמה סרטים במצרים, סרטים מלודרמיים, יש סרט שקוראים לו בנת מן פלסטין, קטע מן פלסטין, נעשה בשנות ה-50, אבל בתחילת שנות ה-70 הממשלה הסורית הקימה גוף שנקרא מואסס אל-עמה לסינמה, המוסד הציבורי לקולנוע, והוא יצר סרטים שנחשבים לפלסטינים. כי ההגדרה של קולנוע פלסטיני היא קצת משונה, ואו שהבמאי הוא פלסטיני, או שהוא פלסטיני בעל אזרחות ישראלית, או שהנרטיב והסיפור הוא פלסטיני. ובמקרה הזה בסוריה הפיקו סרטים שהם כמו הסרט הזה שהוא על לפי הסיפור של רג'אל תחת השמס, גברים בשמש, של רסאן כנפאני, ובגלל שזה סופר פלסטיני אז וזה בעצם אייקון סיפורי פלסטיני, אז הסרט נחשב לפלסטיני. לדעתי הסרט הזה הוא מהראשונים ומהאחרונים בשנות ה-70 שהתייחסו לנכבה באופן עמוק ובאופן רציני, כי אחרי זה הארגונים הפלסטינים כשעברו ללבנון אז הקימו יחידת קולנוע
והיחידת קולנוע הזאת, המטרה שלה הייתה להפיק סרטים לרוב הם תיעודיים, או שיש סרטים עלילתיים שאנחנו לא יודעים על קיומם, כי בפלישה הישראלית לביירות, אז הרכיב כמעט נשרף, אז אנחנו לא יודעים איזה סרטים הופקו או לא. אז מה שנדד ליוטיוב מה שהופק על ידי הארגונים הפלסטינים, מה שנקרא קולנוע מהפכה בשנות ה-70, היה מעט מאוד. הסרטים האלה היו די שטחיים, זאת אומרת היו סרטי פרופגנדה מהפכנית, אבל התאפיינו במשהו שאנחנו קוראים לו, מה שראיה דיברה על זה, שהוא acting out, או הפגן, זאת אומרת, באופן בלתי מודע הם עזו חזרות בלתי מודעות על הטראומה. ואני רוצה להסביר את זה קצת במובן של בשנות ה-70 היו הרבה התקפות של חיל האוויר הישראלי על למשל על דרום לבנון בעקבות כל מיני פעולות התנגדות או של הפידאיון, ואז נעשו סרטים דוקומנטריים כמו סרט של אבו עלי מוסטפא שקוראים לו הם לא קיימים, לאיסה להו מוג'וד. אז הסרטים האלה התאפיינו במבנים טראומטיים, זאת אומרת הם היו, לא היה להם הקשר של מקום וזמן של שנות ה-70, הם הציגו את המחנה הפליטים שהחיל האוויר הפציץ ככפר פלסטיני לפני הנקבה בצורה לא מודעת, והציגו את הכפר לפני התקפה כגן עדן אבוד. גן עדן אבוד זה מושג מאוד חשוב בחשיבה הפלסטינית של אחרי הנקבה, וזה, או זיכרון הגן עדן אבוד, כי הזיכרון גן עדן אבוד לא יכול להתמודד עם הטראומה במציאות, לא יכול לעבד אותה, ואז הוא מציג את מה שנהרס או מה שהיה לפני הנקבה או השואה או whatever, מציג את החיים כמו גן, הכל היה שקט, שלב, אידיאלי, מטעים. תמיד אנחנו רואים בספרים שמציגים את זיכרון של הכפרים ההרוסים, תמיד יש אידיליה, נשים עבדו בשוויון מהגברים בשדות והם חייכו וכל היה שמח והדבש והמים זרמו. אז אז הייצוג של הנקבה בסרטים האלה היה כנוכח נהדר. אז הנקבה הוצגה על ידי ההתקפות של חיל האוויר הישראלי, אבל לא הוזכרה, לא אמרו נקבה בשום סרט, לפחות ממה שאני ראיתי וממה שאני מלמד. יכול להיות שיש סרטים אחרים. אז אחד הדברים שיצגו עבורי כנער את החורבן הפלסטיני זה הסרט הזה, שזה גברים בשמש, וזה סרט שבעצם הציג את לא רק את החורבן הפלסטיני, חורבן החלום והמולדת, גם הפיכת הגוף הפלסטיני לזבל, זבל, אשפה, כמו שאנחנו רואים בסוף סיפורו של רסאן כנפני, שהנהג של מישהו לא מכיר מה זה גברים בשמש, שאני אספר את הסיפור, ועל שלושה פלסטינים אחרי הנקבה שמנסים לחצות את המדבר בין עיראק וכווית במחלית מים בחום של איזה 80 מעלות בצל, ואז הם עם כל הבירוקרטיה של הגבולות הם מתייבשים ומתים בתוך המחלית. אז אני אראה את הסצנה האחרונה של הסרט, בה הנהג אחרי שמעכבים אותו בכל הביוקרטיה, בא להציל את הזאב, את
שלושת הגברים והוא מוצא אותם מתים, וזה זה ייצג את ה, לא רק את החורבן ועיבוד המולדת, זה גם ייצג את התפרקות הגוף הפלסטיני. אחרי קולנוע המהפכה התחיל הקולנוע העצמאי, שהתחיל אותו בעצם מישל חלפה בסרט זיכרונות פוריים, ואחר כך חתונה בגליל. בשני הסרטים האלה היה עוד אפשר לדבר על הנקבה, אבל עוד פעם דיברו איתה, הוא דיבר איתה כזיכרון של אנשים ש... דרך זיכרון של הנקבה, ולא סקר אותה או צילם אותה או שחזר אותה דרך העלילה. בשנת 87 הכל השתנה, התחילה האינתיפאדה הראשונה ואז האינתיפאדה השנייה, וגם הייתה מלחמת האזרחים בלבנון במשך שנות ה-80, ואז כל הדיבור, כל השיח על הנקבה כבר היה לא רלוונטי, כאילו שהנקבה עכשיו מדממת. למשל במלחמת אזרחים בלבנון, מה שבסברה ושתילה ואחר כך מלחמת המחנות, אז הפליטים עוד פעם עברו נקבה שנייה. ב-87 ובאנתיפאדה הראשונה ואחר כך אוסלו ואחר כך אנתיפאדה השנייה, אז הפליטות עצמה, המציאות הפלסטינית עברה הרבה אסונות ומקרי טבח וגירוש, אז כבר הזיכרון של הנקבה כבר לא רלוונטי, כי אין את המחיצה, זה לא אירוע שקרה ב-48 ונגמר, זה הפך להיות אירוע שכל הזמן מדמם, אירוע מכונן שכל הזמן מוליד ומוליד עוד אירועים ועוד אירועים. בקטע הבא שאני אראה מסרטו של מישל חלפה, אגדת שלושת היהלומים, בעצם הסרט הזה מספר על משפחה במחנה הפליטים שאטה בשנת 93, לפני הסכמי אוסלו, והאימא, הם כל הזמן חיים ליד הים, כל הזמן אפשר לראות את הים בחלון, אבל היא מספרת על הים האמיתי שהיא עזבה ביפו. אגדת שלושת היהלומים, חקאית ג'ואהר סלאח. אז פה אנחנו רואים שהיא מספרת על הים כזיכרון של הנקבה, אבל בעצם היא מספרת על האסון השני, שהישראלים מנעו מהאנשים של מחנה שאטה אז לרדת לים, ואז הים נעשה רחוק נוכח נעדר או רחוק קרוב. כל האינטיפאדות והגדר ההפרדה וכל זה עשה מין אופנות בעשייה הקולנועית הפלסטינית. זאת אומרת, במאי שרצה לספר, לכתוב תסריט, לפתח תסריט שמספר על המשפחה שלו שגורשה ב-48, לא יכל לקבל מימון. המממנים לא חשבו שזה סקסי, מה שהיה סקסי זה מחסומים, אינתיפאדה, גדר הפרדה וכולי וכולי. אז בשנות התשעים עד אפילו אליה סלימן בשני הסרטים שלו נאלץ להכניס הרבה מחסומים ואינתיפאדות בתוך הסרטים שלו הראשונים, שזה כרוניקה של העלמות ו התערבות אלוהית. לכן אנחנו בשנים, לא עכשיו, מאז שהוקמה הגדר ההפרדה, מ-2002 הגדר הפכה להיות מקום מאוד סקסי לצלם בו סרטים ולצלם עליו סרטים.
אחרי, לפי דעתי, ככל שאנחנו הולכים לכיוון של, שמתרחקים מפתרון שתי המדינות, אנחנו הולכים לקראת המרחב האחד, שבו יש אפרטהייד ואדון ועבד, אנחנו יותר ויותר נחשפים לקולנוע חדש, שהוא מתעלה על האופנות שדיברתי עליהם, על סרטי המחסומים, על הגדר, על זריקת אבנים ועל רמלה כמקום שמאוד סקסי לספר עליו סרט, ואנחנו מגלים בעיקר בקולנוע הנשי של סוהע רף ואנמרי ג'אסר, אנחנו מגלים חזרה לספר את הסיפור הפלסטיני כמו שבלי השפעות חיצוניות. בסרטו האחרון של אליאס לימן שמדבר על כיבוש העיר הנצרת, העיר היחידה ששרדה את הנכבה, הוא חוזר לסיפור שמשחזר את ה... מאלף עד תו, שמשחזר את הנכבה, את כיבוש העיר ואת המאבק של התושבים לשרוד את החיים.